סיפור לפני השינה, כתבה ריקי זקן. עכשיו כבר לילה, הנה הירח מלווה אותי למיטה. אני רוצה סיפור לפני השינה, סיפור על שלושה דובונים ונסיכה. ויבוא נסיך אל היער וירקוד עם הנסיכה ריקוד קסום, והירח מלווה אותם. והדובונים יספרו להם סיפור לפני השינה, סיפור על ילד קטן שנכנס למיטה. והירח מלווה אותו.